הייתי פעם בארץ אחרת. עברתי ליד סרטר וניגנתי. ליד אילת עבדתי במדבר הפרא. אפילו פעם ביום כיפור אחד צמתי. באמצע פרצה מלחמה ממושכת, על כל פנים הייתי גם שם. הייתי איתה כשבא לי ללכת, הייתי שנים, הייתי דקה. ובאמצע כשאמרו לי שמישהו מת, נניח החבר הכי טוב באמת, בכיתי ממש, כי גם שם הייתי, 2 סנטימטרים בעצב מלא. הייתי ליד עצי השוח, בקור אז, בחג המולד, באמצע פריז, עם כל היהודים, הייתי היסטוריה, הייתי גם בזרועות של אבי. הייתי ביום השואה הראשון, וביום השני וביום השלישי, בכיתי לא פעם כשהלכתי לישון, 2 סנטימטרים ממיטת אמי. הייתי כאילו פנקס פתוח, הייתי בתיכון ילד עפיפון. הייתי פעם הסוס בשדה כשהרוח העיפה אותי עד לגדות הירקון. היינו ביום שבו קרה הרצח. היינו בלילות שלא קרה בהם כלום, רקדנו מעוף שיקרות לנצח. קנינו ביחד בקניון סוכר חום. ואחר חרוז שמצאתי בהגרות. הלכתי עם כל הילדים לבית הספר, העליבו אותי לא פעם, קראו לי שמות, כתבו עליי ביקורת, 5 עמודי כסח, יצאתי מזה עם כל הכבוד. הייתי ממש מרחק קילומטרים בתת טלפון עם הסימון מפרפר, חזרתי כדי לומר לך, אהבתי, אבל את כבר היית עם מישהו אחר. הייתי ביום שעלו לירח, ביום שחזרו, ביום שניסו, הייתי זה שנתן לך את הפרח ביום הנישואים, ביום החיזור, הייתי בבחירות הראשונות, הייתי עם, שמעתי קולות, הלכתי אחורה, הלכתי קדימה, כולם אמרו לי, תשאיר אינטימי. כמו ששרה לך פעם, אמא. אמרתי, בסדר, נכנסתי בחדר ושאלתי, מה אני אשיר? הרי אני רגיל לשיר באולמות ענק, מפוצצי תדר. תשאיר את הלב שלך. אמר לי הקול הפנימי. אז לקחתי 3 נגנים מתאימים. כמו שהייתי פעם, פה, לפני 40 שנה, זמר קטן, הייתי פעם פה שיר, ואחרי הכל עד שיר, והייתי אהבה, והייתי... הייתי חולב פה, להזיר, והאמת שבחיים לא חשבתי שאני אגיע לזמן הזה. הייתי קצת כך, והייתי קצת ככה, הייתי איתך, והייתי קצת איתכם, בימים של פח ופחת ותחת. אבל טוב שהייתי בכל זה, טוב שהייתי בהכל. או איך אומר האל הגדול באמת? כל אחד צריך להודות על מה שהוא היה עם לב רועד.